מה הכעס, מה הוא גורם, ואם אפשר לעבוד עליו, אפשר לתקן אותו, איך אפשר לתקן אותו, כמה עצות קטנות שעל ידי זה אנחנו נראה יותר טוב, החברה תראה יותר טוב, הבריאות שלנו, הכל. וידוע שכעס מחלק כל חלקה טובה. רבנו תם כותב, הדבר הראשון שאדם צריך לעבוד בימי חייו זה על מידת הכעס. זה הדבר הראשון. בין לגוף, בין לנפש, בין לרוחניות, למשפחה, לחברה, לסביבה. פשוט זה תשתית של הרס. תשתית של הרס, הדבר הזה שנקרא כעס. שיגעון קצר. אדם משתגע לכמה דקות. פשוט זה איבוד השכל. זה כמו איזה בית מלא דלק שהדלק את הגפרור אחד ואתה רואה את הכל מתפוצץ. הוא לא מצליח להשתחרר, הוא רוצה להשתחרר והוא לא יכול להשתחרר. הוא רק נדלק יותר ויותר. כאילו כל פעם הוא מרים את הכל יותר ואז הוא נהיה כמו איזה חומר בעירה אחד גדול. הרצאתו של הרב דוד אפללו שליטה בנושא מידת הכעס והדרך לתיקונה. כל העולם הוא נברא מארבעה יסודות. וכל האדם מורכב מאותם ארבעה יסודות שנברא בהם העולם. מה הם? אש, רוח, מים ועפר. זה ארבעת היסודות שנברא כל העולם כולו. יש רמב"ן בתחילת התורה, הוא מבאר שמה. ארבעת היסודות האלה בעצם הם באים גם כן משם הוויה, י' כ' ו' כ', וכן ארבעת עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, והעולם בעצם מתחלק הרבה לרביעיות. יש לנו גם כן 12 מזלות. 12 מזלות האלה מחולקים לארבעת היסודות האלה. מה הם 12 המזלות? אז יש נקראים מזלות המים, יש מזלות האפר, יש מזלות האוויר ויש מזלות האש. מזלות המים זה עקרב, סרטן ודגים. זה שיחה בפני עצמה של כל ענייני מזלות. מזלות האפר זה שור, בתולה וגדי. מזלות האוויר זה מאזניים, דלי ותאומים. והנושא שלנו היום שייך למזלות האש. נושא מאוד מאוד בוער, זה היום. מי אלה מזלות האש? זה האריה, קשת ותלה. מזלות האש, כל מזל יש לו חלק דומיננטי של תכונות. אנחנו ניגע היום קצת במזלות האש, שהם בעצם האריה, קשת ותלה. ומזלות האש בעיקר הם סובלים מגאווה, יש להם ביטחון עצמי מופרז, מאוד מאוד, כמו אריה. יש להם מלכות, מנהיגות. זה מזלות האש. הם שורפים, לפעמים גם שורפים בני אדם, מילים קשות. עם הביטחון העצמי המופרז שלהם יכולים גם לשרוף בני אדם, מילים קשות. יש להם בעיה של חוסר סבלנות, מתלהבים מכל דבר במהירות אדירה, פגיעים במיוחד. אבל העיקר שלהם, עיקר העיקרים שלהם, הבעיה הקשה ביותר שלהם זה הכעס. מזלות האש נגועים מאוד מאוד בעניין הכעס. וידוע שכעס מחלק כל חלקה טובה. רבנו תם כותב, הדבר הראשון שאדם צריך לעבוד בימי חייו זה על מידת הכעס. זה הדבר הראשון. ולכן מה שאנחנו נדבר היום זה על הכעס בכלליות, שזה לא רק שייך למזלות האש, אלא בעצם זה לכל אחד שייך מאיתנו, רק מזלות האש זה אצלם יותר דומיננטי. אבל כל אחד מאיתנו יש כעס, אף על פי שלא תמיד זה כעס מתפרץ, אבל זה כעס פנימי לפעמים. הכעס פנימי זה גובל בקפדנות, יש קפדנות יתרה לאדם מבפנים, כמו הרגש, יוצר הרבה מחלות פנימיות שיש, עד שמערכות קורסות, כמו שנראה עוד מעט. מעניין, בדרך אגב אני אומר לכם, שכל המזלות האש הם קשורים גם כן באש. אריה זה אב, שם היה שריפת בית המקדש. תלה זה ניסן, שם יש ביעור חמץ. וקשת תלוי בחנוכיה, קשור לחנוכה, שזה בעצם החנוכיה זה גם כן אש. אז ידוע, בואו נדבר קצת על ענייני הכעס. ניתן איזו הקדמה קודם כל, מה הכעס, מה הוא גורם, ואם אפשר לעבוד עליו, אפשר לתקן אותו, איך אפשר לתקן אותו, כמה עצות קטנות שעל ידי זה אנחנו נראה יותר טוב, החברה תראה יותר טוב, הבריאות שלנו, הכל. ידוע, אומרים חז"ל, אין מחלה יותר מסוכנת מהכעס. בין לגוף, בין לנפש, בין לרוחניות, למשפחה, לחברה, לסביבה. פשוט זה תשתית של הרס. תשתית של הרס,
לדבר הזה שנקרא כעס. זה לא מדובר אליכם, כמובן, אתם ברוך השם, אנשים רגועים, אבל אנשים בחוץ שכועסים. שאלתי פעם איזה בן אדם, למה אתה כועס? אני אף פעם לא כועס, אותי מכעיסים. אמרתי לו, אם היית כועס בלי שיכעיסו אותך, היית צריך פסיכיאטר. ודאי, מה אדם כועס בלי שיכעיסו אותו, צריך ממש טיפול. חז"ל אומרים שכעס זה נקרא שיגעון קצר. זה כעס. שיגעון קצר. אדם משתגע לכמה דקות. פשוט זה עיבוד השכל. אז כותב המערכו רבנו חיים ויטל שהאריזל הקפיד בכעס יותר מכל העבירות. שימו לב רבותיי, שהאריזל מקפיד במשהו יותר מכל שאר הדברים, סימן שזה צריך להדליק לנו נורה אדומה. והמערכו מעיד שאין דבר שהאריזל הקפיד כמו על מידת הכעס. אין דבר שהקפיד. ולמה? אומר המערכו שכל שאר העבירות פוגמות בעבר אחד. זה פגיעה נקודתית. אבל מידת הכעס, אדם כועס, פוגם בכל הנשמה. ושימו לב מה כותב האריזל. ומתחלפת הנשמה שלו, הנשמה הטהורה הזאת, בנשמה טמאה. במקום הנשמה הקדושה, הוא מאבד אותה באותו זמן, ומתעברת בו נשמה טמאה, והיא נדבקת בו. וזה בעצם הסטרא אחרא, והיא מתביישת, אותו סטרא אחרא מתביישת שמסתכלים עליה, ולכן היא מזיקה גם למסתכל על הכועס. וזה מה שאמרו חז"ל, שיש כמה אנשים שאסור להסתכל בפנים שלהם. אחד מהם זה בפני אדם כועס. אסור להסתכל. למה? זה מאותו סטרא אחרא שנדבקת בו, מאותו נשמה טמאה שנדבקת בו. על זה אנחנו אומרים, טורף נפשו באפו. מה זה טורף נפשו באפו? הוא לוקח את הנפש, עושה אותה טרפה. איך הוא עושה אותה טרפה? בכעסו. אפו זה כעסו. לכן, אדם צריך מאוד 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 להיזהר במידה הזאת, מידת הכעס, לעבוד על עצמו בצורה ממש אינסטנטיבית, חזקה, כדי שהחיים שלנו ייראו אחרת. על ידו אותו כעס, עוד אומרים חז"ל, מאבד את כל המצוות שהוא עשה עד היום. אבל שימו לב, שאני אומר מאבד את המצווה, זה לא מבחינת השכר בגן עדן. מצווה שהוא עשה היא תישאר מצווה. אבל מבחינת תיקון הנשמה שלו, הרי כל מצווה מתקנת חלק מהנשמה שלנו. ועל ידי שאדם כועס הוא מאבד את התיקון הזה, ועוד הפעם, כל פעם הוא יורד, מוריד את הנשמה, ואז הוא צריך לעלות עוד הפעם מחדש, עוד הפעם עבודה חדשה, עוד הפעם להתעלות, והוא רואה שהאדם הזה אף פעם לא מתעלה, הוא לא מבין מה קורה איתו. פשוט החלק שמקשר אותו עם האלוקים נטרף, הלך. אדם הוא נוסע ברכב, עוצר ברמזור, מסעית נוצאת ברמזור, עוצרת ברמזור, ועכשיו עוד הפעם צריך תאוצה חדשה, נכון? עד שהיא נוסעת ראשון, חצאי הילוכים לשם, לא? עד שהיא זזה. אותו דבר ככה זה בכעס. אדם על ידי שהוא כועס, כל מה שהוא תעלה, כל התקופה האחרונה, בום, הכל יורד, יאללה, תתחיל מההתחלה. לא חבל? לא חבל על כל העבודה. לכן באים חז"ל ואומרים שהכעסן אין לו תקנה בכלל. כעסן הכוונה זה לא כועס פעם אחת, כעסן זה אדם שהמהות שלו זה כעס. כועס וכועס וכועס. אין לו תקנה, למה? כי הוא ככלב השב אל קאו. חורש, זורע ולא קוצר. הוא בבעיה. אומרים חז"ל, רגזן לא עלתה בידו אלא רגזנותו. אומר החידה, מה הפשט רגזן לא עלתה בידו אלא רגזנותו? מה זה בידו? כותב החידה, כל העבירה שאדם עושה, אז נחרד ביד. נחרד ביד. יש ביד, יש במצח. לכן אמרתי לכם, לפעמים נכנסים לבית הקברות, יש הרבה מקפידים, המקובלים, ששמים את הכובע, ככה מכסים את המצח. למה? יש עבירות שהן כתובות במצח. כדי שעשית, כל המזיקים שם לא יראו, אז הם מכסים את המצח. זה לא הלכה למעשה, אבל יש מקפידים בזה. עוד מקום שהעבירות נכתבות זה ביד, נחרטות. עכשיו, אדם עושה תשובה באותו יום, בסדר? אז הכל נמחק. אבל מה מידת הכעס? נשאר לו חרוט ביד. אי אפשר להוריד אותה. זה הפשט אומר היחידה. רגזן לא עלתה בידו, אלא רגזנותו. מה נשאר לו ביד חרוט? הכעס שלו, מידת הכעס. מכל מקום כתוב בפסוק וחותם מיד כל אדם בו. כלומר, אדם שהוא עולה למעלה, כל לילה הנשמה עולה למעלה, יש אור החיים קדוש, פרשת ויחי אור החיים נפלא, שבעצם כל הנשמה שלנו בנויה מחלקים, וזה נשמה אחת, יחידה אחת, שבנויה מחלקים, וכל יום אתה מתקן ניצוץ אחד, הוא עולה למעלה, אתה מקבל ניצוץ חדש. זה אתה מודה אני לפניך, שחזרת בנשמתי, אתה מקבל ניצוץ חדש. מתקן אותו, עולה. ואברהם זקן בא בימים. מה זה בימים? ויקרבו ימי דוד למות. מה זה ימי? ויקרבו ימי ישראל למות. מה זה ימי? אלא הנשמה בנויה, זה מחתה אחת, זה יחידה אחת, חטיבה אחת,
שמחולקת לחלקים חלקים. עכשיו, כל פעם, כל לילה האדם עולה למעלה, הנשמה עולה למעלה והיא חותמת, וחותם יד כל אדם בו. עכשיו, זה הפשט. רגזן לא עלתה בידו אלא רגזנותו, מספיק שם הוא עולה למעלה, חותם כעסתי וזה, לא צריך לחתום שום דבר. החלפת את הנשמה הקדושה, בנשמה טמאה רחמנא ליצלן. זה רבותיי רק הנזקים הרוחניים שיש לאדם. עוד לא דיברתי על הנזקים הגשמיים שיש לו. שהנזקים הגשמיים כתוב ילוד אישה שבע רוגז וקצר ימים. קצר ימים הכוונה מת קודם זמנו. היום גילתה הרפואה, סכרת, לחץ דם, התקפי לב, אירוע מוחי, מערכות קורסות, הכל מגיע מהכעס. כלומר, החלק הגופני והבריאותי ודאי שזה מזיק, היום זה מעוגן במדע. אני מדבר עכשיו על החלק הרוחני, כמה מזיק לנו, וגם לא דיברתי על החלק החברתי, שזה דיברנו בשיעור שעבר, כמה אדם לא נוח להיות לידו, אדם כעסן, קשה מאוד להיות לידו, לא המשפחה, לא האישה, לא הילדים, לא החברה, כלום, הוא לא מוצא חן בעיני השם, לא שום דבר. בקיצור, האדם הזה הוא ממש מסכן, לא רק מסכן, גם מסוכן. זה הפשט של הכעסן. הגמרא אומרת, השובר כלים בחמתו יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. מה הפשט כעובד עבודה זרה? אומרים חז"ל, מעלים את זה לשטן, את כל מה שהוא שובר, מעלים לשטן ואומרים לו, תראה מה פלוני יקריב לפניך. אז תגידו, אנחנו הם לא שוברים כלום. אבל רבותיי, עם חז"ל, טריקת דלת, זה נקרא שובר כלים בחמתו. לטרוק טלפון בפנים, בכעס, זה נקרא שובר כלים בחמתו. לקחת ילד ולזרוק אותו מקום למקום מהכעס, זה נקרא שובר כלים בחמתו. מקריב את הילד לעבודה זרה. מה הוא צריך לסבול הילד בגלל שאתה רוצה להתפרק? לך, תקנה לך שק אגרוף, שים אותו במקלט, תרד למטה, תתפרק עליו. מה אתה רוצה מהילד? כל זה רבותיי, זה הנזקים שאנחנו עושים לעצמנו רק בכעס. עוד דבר אומרים חז"ל, אם אתה רוצה לבדוק אדם, אם הזכויות שלו מרובות מהחובות שלו, איך נדע? הם חז"ל ואומרים, יש לנו סימן. כתוב בפסוק, בעל חמה, רב פשע. אדם שהוא בעל חמה, דע לך שהעוונות שלו מרובים מהזכויות שלו. זה אינדיקציה, אדם יבדוק את עצמו. אם אני רואה שבעל חמה כל הזמן מתעצבן על כל דבר קטן נדלק, דע לך שזה נקרא רב פשע, העוונות מרובים מהזכויות. ויותר מזה אומרת הגמרא, אפילו פסקו לו גדולה משמיים, נוטלין אותה ממנו. מאיפה למדנו? מאליאב. אליאב היה אח של דוד, היה אמור להיות מלך. שמואל הנביא כל כך התפעל ממנו, לא היה בו מתום, אבל כשהקדוש ברוך הוא ראה שיש בו מידת הכעס, אמר לו אל תבד בו, כי מאסתיהו, לא אל קומתו, שום דבר, מאסתי אותו. למה? כי מלך, לפני שהוא מולך על העם, צריך לדעת למלוך על עצמו. ואדם שלא יודע למלוך על עצמו, לשלוט על הכעסים שלו, אז ודאי שלא יכול להיות מלך על העם, ולא רק זה, הוא לא יכול להיות מנהיג במשפחה, ולא יכול להיות מנהיג בשום מקום בעולם, שיהיה מנהיג את עצמו קודם כל. איך אתה רוצה לדרוש מהילדים דבר שאתה בעצמך לא מסוגל לעמוד? זה דבר בלתי אפשרי. לכן, האדם הזה פסקו לו גדולה משמיים נפסקת ממנו. רבותיי, גדולה משמיים זה לאו דווקא מלכות. זה יכול להיות שקבעו לו להיות מנהל עבודה. אבל כיוון שהוא כעס, כיוון שהוא רתח, מורידים את זה ממנו. קבעו לו להיות איזה מנהל במקום, איזה ראש במקום, כיוון שהוא כועס, לוקחים את זה ממנו. ולוקחים ממנו גם את ההנהגה במשפחה. לא רק מפני שהאישה עצמה היא לא תקבל והילדים לא יקבלו, אלא משמיים לוקחים את זה. יותר מזה, מרחיק את החברה מסביבתו, בא לידי חרדות ופחדים. עד כדי כך חז"ל אומרים שאישה שהיא כועסת בזמן שהיא מנקת, אסור לה להמשיך להניק. באותו זמן למה? כי החלב נהיה רעיל. עד כדי כך, שימו לב. הכעס מה הוא מפריש? חומרים. החלב נהיה רעיל, ואם היא מעוברת, היא מזיקה לעובר, והוא יהיה חלש כל ימי חייו, כך כותב ספר חרדים. שם מעוברת שכועסת, כל החיים הילד הזה יהיה חלש, כל הזמן חולשות יהיה לו. אז אם כן, ראינו בעצם את העניין של מה גורם הכעס, גם מבחינה רוחנית, גם מבחינה חברתית, מבחינה גופנית. הזוהר הקדוש כותב, רשב"י בא ואומר ככה, אדם רוצה לבדוק אם החבר הזה מתאים לי. אומר רשב"י, איך אני אבדוק אדם מתאים להיות חבר שלי או לא? תשמעו מה כותב רבי שמעון בר יוחאי.
כשאתה רוצה לבדוק אדם מתאים להיות חבר שלך, תבדוק אותו במידת הכעס. אם האדם הזה כועס, דע לך, אומר רשב"י, כל המתחבר עמו כמתחבר עם העבודה זרה. פשוט מטייל עם כומר, עושה עם אפיפיור טיול בחוץ. מה אתה מטייל עם הכומר הזה? זה כומר? מה זה? זה חבר? מה, תראה, יש לו כיפה. מה כיפה? זה רשב"י חתם, זה עובד עבודה זרה. בשמיים הכריזו עליו עובד עבודה זרה. כעסן, לא אדם שנכשל פעם אחת. כעסן, ממש עובד עבודה זרה. למה? כי אתה מנתק את כל המצב של העולם הזה מהבורא. זה כעס. עוד מעט אנחנו יותר נפרט את הדברים. לכן, רבותיי, אדם צריך מאוד מאוד להיזהר בעניין הזה. עכשיו, מהו בעצם כעס? מה זה כעס? אז ההגדרה של כעס זה הפרת שלוות נפש כתוצאה מדבר חיצוני. אם זה, אני לא שבע רצון מעצמי, אם זה מהחברה, או שזה מהמצב שאני נמצא בו עכשיו, או זה מהאישה, אבל זה תוצאה של דבר חיצוני, ועל פי הרוב זה בבחירתו של האדם. כלומר, האדם בוחר אם לכעוס או לא. אנחנו עוד מעט נוכיח את זה. והכעס בעצם, שאני רוצה לבטא את הכעס, מתבטא בג' אופנים. יש כעס פנימי. כעס פנימי זה הכוונה בלב, מחשבות, מתחים, זה תלוי גם בדאגות, כל הדברים האלה שנובע מכעס. פשוט האדם נהיה כמו הרגש פנימי, ומתחיל לחלות את הגוף שלו מבפנים, להרוס את הגוף מבחינה בריאותית. היום אני אומר לכם דברים שמעוגנים במדע וברפואה. מתחיל להרוס את הגוף שלו מבחינה בריאותית. אם זה את הלב ואם זה את המוח, הכל פשוט מתחיל להרס. ולאט לאט מתחיל לקרוס, הוא לא מרגיש רכב, אתה לא מרגיש מתי המנוע הולך. לאט לאט נחלש המנוע, פתאום בום, איך הוא קיבל התקף לב? מה זה איך הוא קיבל? כמה לב יכול לספוק כעסים? איך הוא קיבל אירוע מוחי? מה זאת אומרת איך הוא קיבל? זה לא פתאום, הוא היה בריא. איך הוא היה חזק? מה זה היה חזק? המערכות קורסות לאט לאט. אתה רק ראית את הבום האחרון, אבל מה היה לפני זה? ואומרים חז"ל, אני אסביר לכם מה זה הכעס והדאגות. מדמים את זה לעינוי סיני. מה זה עינוי סיני? שמים אדם מתחת לדוש, צינור מים, טיפות. טיפה אחר טיפה, עוד טיפה על הראש. הוא לא יכול לזוז, הוא קשור. נופל לו טיפה. בדרך כלל, עד סוף הלילה האדם יוצא מדעתו, משתבש. לילה שלם. זה מה שקורה בכעס ובדאגות שלנו. כעס ועוד כעס ועוד כעס. המערכות קורסות. מערכות קורסות. זה לא דבר פשוט. אז זה הכעס הפנימי בלב שאסור לשמור. בן אדם אומר, אני עובד על מידת הכעס. עוד מעט נראה מה זה. אני עובד על מידת הכעס. מה? אומרים לי, אני בולע, אני לא, אני בולע. מה אתה בולע? אתה נהיה כמו הרגש. אתה כל החיים שלך מילים פיצוצים. אתה יום אחד תתפוצץ כמו דינמית. אל תבלע. לא רוצים שתבלע. כעס לא בולעים. עוד מעט נראה איך מתמודדים איתו. אבל לא ככה עובדים על כעס, זה ודאי. הדבר השני, רבותיי, הכעס מתבטא בפה. יש בן אדם שאתה עומד לידו, אתה צריך לשים מתאר אוויר. אבל לא בגלל שיש לו בעיות של ריח. בגלל שיש לו בעיות של פה. יש לו בעיות של כללות, של ניבול פה, של מילים בוטות. וכל זה בא מהכעסים. כל דבר הוא חייב. תגיד איזה משהו טוב על איזה אדם, הוא ישר יגיד את הקונטרה הלא טובה. הוא ישר יקלל, ישר ינבל את הפה. זה כעס בפה. והכעס השלישי זה כעס בגוף. אתה רואה בן אדם שהוא כבר מתחיל לרעוד, להיות חיוור, לבן, אדום, מאבד. זה קל עצמותיי תאמרנה השם מכמוך. כל כולו אתה רואה אותו ממש חוגג בתוך הכעס, ואתה רואה שהוא לא מצליח להשתחרר מזה. זה כמו איזה בית מלא דלק שהדלק את הגפרור אחד, ואתה רואה את הכל מתפוצץ. הוא לא מצליח להשתחרר, הוא רוצה להשתחרר, והוא לא יכול להשתחרר. הוא רק נדלק יותר ויותר. כאילו כל פעם הוא מרים את הכל יותר, ואז הוא נהיה כמו איזה חומר בעירה אחד גדול. טוב, בדרך כלל הכעס הוא נובע משתי סיבות, שתי סיבות עיקריות, שהדבר הראשון זה הגאווה, אנחנו נדבר על זה בהמשך, והדבר השני זה האמונה, חוסר אמונה. כלומר, ככל שהאמונה תגדל, מידת הכעס תרד. אתה מבין שהכל זה מהמשלח ולא מהשליח, אתה מבין שהכל מבורא עולם, ממילא קשה לכעוס במצב כזה שאני חי אמונה. טוב, קל להגיד את זה, קשה ליישם את זה. אנחנו עוד מעט נראה איך אנחנו מיישמים את הדברים בשטח. בינתיים זה רק תיאוריות, אבל איך מיישמים את זה בשטח עוד מעט נראה. וכן מי שכעסן, בידוע שזה אדם שאוהב כבוד, ולכן גם המצוות שלו, אומרים חז"ל, כל המצוות שלו זה לשם כבוד. למה אני כועס בעצם? כי לא עשית את מה שאמרתי לך.
אז מה חיפשת בעצם? כבוד. או למה? כי פגעת בי. זאת אומרת, פגעת, מי זה בי? בטח לא בגוף. במי? בכבוד שלי, בנשמה שלי. רש"י קורא לנשמה כבוד. כלומר, הכל זה סביב הכבוד וסביב הגאווה, ומשם האדם הוא מתחיל להתפרץ. כלומר, האדם, מה מביא אותו לידי הכעס? זה הביטול הרצון שלו. הוא רוצה דבר, אז אם זה על ידי בני אדם שלא עושים את רצונו, אם זה על ידי זה מצב מסוים שהוא נקלע אליו, אם זה, כמו שאמרנו, מעצמו, שהוא לא מסתדר עם עצמו, הוא מסתבך עם עצמו, בדרך כלל הכעסן, כועס יש לו שני כעסים. כעס אחד זה הוא כועס על השני, על החבר, והכעס השני שבא זה הוא כועס על עצמו למה כעסתי. ואיך כעסתי, באיזה צורה, איך התנהגתי. השאלה אם אפשר להתמודד עם הכעס. אז לפני זה אני רוצה את הקדמה שדיברנו עליה. צריך לדעת, בסיס היהדות זה בחירה חופשית. כלומר, אם אדם לא מאמין שהוא יכול לבחור בכל תחום בעולם, הוא יכול לבחור, אז אנחנו לא יכולים לדבר לא על שכר ולא על עונש, לא יכולים לדבר לא על תפקיד ולא על תכלית ולא על ייעוד ולא על שבירת מידות, לא על כלום, כי אתה פשוט לא יכול לבחור. אתה חתול לא יכול לבחור. אז הדבר הראשון, אתה חייב לדעת, אתה צריך לדעת, שאתה יכול לבחור איך להתנהג, מתי להתנהג ועם מי להתנהג, ואני אוכיח לכם את זה. אתן לכם עכשיו בתור דוגמה קטנה. אשתך אומרת לך מילה לא כל כך יפה, אתה מתפרץ בצורה משהו, פרצות וולקנית. מה קרה? אני לא יכול בלי, איך אפשר מילה כזאת? תגיד את האמת, אם שוטרת הייתה אומרת לך את אותו מילה, היית מתפרץ. לא היית מתפרץ, נכון? בוא נגיד לרב, לא משנה מי, תמיד קח מישהו שאתה לא תתפרץ מולו. כלומר, קודם כל אני יכול לבחור את זה. אלא מה? מה סדר העדיפויות שלי? אצל האישה אני לא יכול להתאמץ, אז אני מתפרץ. אצל שוטר, לא שווה לי. פשוט לא שווה לי לכוס, כי הדוח יגדל. ואם אתה אומר שאתה מתפרץ על שוטר, אז מה יהיה עם ראש ממשלה? ודאי לא תתפרץ עליו. עכשיו, שימו לב. אז בלי העניין של בחירה חופשית, בעצם אין לי מקום לשכר ועונש, אין לי מקום לייעוד, לא לתכלית, לא לתפקיד, לא לשבירת מידות. אתה רוצה ממני, האמת, אתה גם לא יכול להעניש אותי בכלא. שאני אלים, כי אין לי בחירה, מה אתה רוצה ממני? נולדתי ככה, עזוב אותי. לך לאנשים שנולדו טוב, נולדו אנשים טובים, רגועים. אני נולדתי ככה. למעשה זה היה אחד הדברים שהיום מנסים, עורך דין מנסה להוציא רוצח, מנסה להוציא, זה מה הטענה שלו? איך אפשר להוציא רוצח זכאי, אתם יודעים? מה המלחמה של העורך דין? דבר אחד, לא היה שפוי באותו רגע. כלומר, לא הייתה לו בחירה. זה? איך אתה הולך להוציא רוצח? כן? באותו רגע לא היה שפוי, זה מה שאני רוצה להוציא. להוריד לו את זה מרצח להריגה, וכן הלאה. זה העבודה של עורך דין. בעצם, אם נתרגם את זה למילים שלנו, באותו רגע לא הייתה לו בחירה. אז אין עונש בין שכר, שום דבר, לא התחלנו לדבר. בסדר? עכשיו שימו לב. אז אם האדם היה בעצם אוסף של מולקולות, הוא לא יכול לבחור, אז מה אתה רוצה ממנו? אתה לא יכול לדרוש ממנו להשתנות, כי הוא לא יכול להשתנות. אז בזה ודאי לא התחלנו לדבר. אי אפשר לדבר. אני לא יכול לדבר איתכם שאנחנו נעבוד על מידת הכעס אם אדם לא מאמין שהוא יכול להשתנות. ולא רק מאמין, אלא הוא לא מאמין שהוא חייב להשתנות, לא רק יכול להשתנות. והיום, ברוך השם, אחרי אלפי שנה שהיהדות מדברת וצועקת על זה שהאדם הוא כן יצור בחירי גם בענייני המידות, גם בענייני התכונות הפנימיות שלו, אז הפסיכולוגיה המודרנית היום מגלה שהאדם הוא אישיות ויש לו יכולת לבחור, ואדרבה, רק דרך הבחירה האנושיות מתאפיינת. כלומר, במה מתבטא, מה מתאפיין שאנחנו בני אדם? דבר אחד מאפיין אותנו מעל כל הבהמות והחיות, זה יכולת הבחירה. רק דרך זה אתה מתאפיין. כי אם לא, אז מה, בגלל שאתה הולך על 2? בגלל שאין לך זנב? גם הפינגווין הולך 2 וגם הוא אין לו זנב. לא זה מה שמאפיין אותנו. מה שמאפיין אותנו שאני יכול בעצם לבחור, אני יכול להשתנות, אני יכול להתעלות, נכון זה קשה. תגיד, קשה לי. תגיד, אני לא יכול להתמודד, קשה להתמודד עם המידות שלי. תגיד את זה. אבל אל תגיד אני לא יכול. אל תגיד אני לא יכול. כי זה לא אמת. יש לא רוצה, נכון. אז עקרונית היום בעצם כולם מסכימים שיש בחירה חופשית. דוגמה, אני בוחר איפה לגור, אני בוחר איזה רכב לקנות, אני בוחר לאן ללכת. אבל גם בנושאים עדינים, לשיטתנו יש בחירה, ובזה בעצם יש הרבה מהפסיכולוגים שחולקים, אבל הם מתחילים להודות לדבר הזה. נתן לכם שתי דוגמאות אולי. דוגמה ראשונה דיברנו עליה. האם בשינה יש בחירה? יש בחירה. אדם יכול לבחור בשינה, והראיה.
50% מהמדינה הם קמים באיזה שעה שהם רוצים. איך זה? איך זה? אתם יודעים למה? יש להם החלטת אמת שאני רוצה לקום בשעה מסוימת, הם בונים בתוכם מין שעון ביולוגי שהם קמים מתי שהם רוצים. עוד דבר, אנחנו, הבעיה איתנו, שאנחנו כאן וחוזרים לישון, יש להם בחירה מתי להתעורר. 50% הנותרים מתפלים. רגע, אני 4 שעונים שם, לא רק 4 שעונים, גם אשתי אומרת לי קום קום, אני זרוק עליה קום קום, ואני לא מתעורר, אני לא יודע מה לעשות. איך זה עובד? אבל אם נשים לב שגם אותם 50% שהם רוצים באמת לקום, הם קמים. שהם צריכים לקום לדבר דחוף, מסוים, הם קמים. על הצד שהם נרדמים, טיול, על הצד שהם נרדמים, אז הם כן מתעוררים. אבל אם נבדוק, רבותיי, יותר עמוק, לחז"ל זה כל כך פשוט. יש הלכה בחז"ל שאף פעם לא הבנתי אותה. אבל תראו כמה עומק יש במשפט אחד של חז"ל. אומרת הגמרא בבא קמא, אדם מועד לעולם. מה זה אדם מועד לעולם? בין ער בין ישן. אדם שהזיק בשוגג, בשגגה. האם הוא חייב או פטור? מה אתם אומרים? אומרת ההלכה, חייב. אין דבר כזה להשיג בשגגה. חייב. טוב, הבנתי אותך. טוב, בשגגה, למה לא שמת לב? אדם לא מכניס יד לאש בשגגה, הוא לא שם יד מסריגה בתוך חשמל בשגגה. זאת אומרת שלא התבוננת מספיק. אבל בוא נשאל שאלה קצת יותר עמוקה. אדם שהזיק תוך כדי שינה, האם הוא חייב או לא? אומרת הגמרא שהוא חייב. כלומר, אני הלכתי לישון, היה לידי איזה עציץ יפה, ושברתי אותו תוך כדי שינה, אומרת הגמרא בבא קמא, חייב. למה? יש לך בחירה. גם בשינה אתה יכול לעצב הראיה שאדם לא נופל מהמיטה. למה אתה לא נופל מהמיטה? נכון, אתם צודקים שהבחירה היא לא ברמה גבוהה מאוד, אלא ברמה מועטת, במודעות מועטת, אבל יש בחירה. אבל בואו נעבור עוד יותר. תכונות פנימיות של האדם, האם בהם יש בחירה או לא? אז יש, כמו שאמרנו, טוענים את הטענות הכפרניות שהם שייכים לבני אדם קדמונים, שהם לא התקדמו לא מבחינה פסיכולוגית מודרנית וכל שכן לא מבחינה תורנית ולא מבחינה יהודית, ולכן הם שללו מעצמם את האפשרות לעצב את עצמם ולבנות את עצמם. הוא אומר, אני לא יכול, כמה פעמים אתם שומעים את המילה הזאת? ככה נולדתי ואני לא יכול להשתנות. או המשפט הזה, קבלו אותי איך שאני. זה מה יש. מי שלא רוצה, שמעתי פעם משפט יפה, מי שלא רוצה שיראה לי את הגב. זהו. בבקשה, תסתובב, תתחיל לצעוד. שמאל, ימין, שמאל. לא נאה לך, כל טוב. זה אני וזהו. זה בעצם הדבר הזה, המשפטים האלה, משפטים כפרניים ביותר. כיוון שהאדם חייב להכיר בעובדה חד משמעית, אתה יכול לבחור גם בתחומים הפנימיים, אתה יכול לשנות את עצמך, וכמו שאמרנו, אתה לא רק יכול, אתה חייב לשנות את עצמך. כי האדם נולד פרא, כי העיר פרא, אבל מתוך זה האדם ייוולד. אתה צריך לבנות אדם, וזה בעצם התפקיד שלנו בעולם. אז המילה הזאת, נולדתי כעסן, מהיום והלאה אנחנו לא נשמע אותה יותר, כיוון שאם אתה נולדת כעסן ואתה מתכוון גם למות כעסן, אז דע לך שאתה הולך לסבול כל החיים שלך. שום דבר לא יספק אותך בחיים. כי אם זה לא יעצבן אותך, אז היא כן תעצבן אותך. ואם היא לא תעצבן אותך, אז הילד כן יעצבן אותך. ואם לא הילד, אז השכן שהוא שם מוזיקה בשעה 11, ואם לא הוא, אז השכן השני שבונה סוכה בשעה 12. תמיד יש לנו על מה להתעצבן. ברוך השם, לא חסרים דברים. אם כן, רבותיי, טבע, משמעות המילה טבע, זה גם לשון תובע, תובע במידות הרעות, או לשון מטבע. מטבע זה החותמת של האישיות שלך. וזה הכל תלוי בך, ולכן אין דבר העומד בפני הרצון חוץ מהרצון עצמו. הרצון זה הדבר היחיד שיכול לעמוד מול הרצון, להתנגד לו, ואז ממילא אדם רק תובע ושוקע. קח דוגמה, אתה הולך עכשיו לשוק ואתה רואה פתאום שני סוחרים רבים ביניהם, צעקות, צרחות, ואתה נכנס באמצע, אתה בא לקנות מאחד הסוחרים, עכשיו איזה קד יפה, איך הוא פונה לך? כן אדוני, מה אתה צריך? רגע, כרגע הוא היה כמו אריה. איך הוא נרגע פתאום? אתה רואה שאתה רוצה, אתה שולט. כלומר, אנחנו צריכים לדעת שאני רוצה, אני שולט. שואלים על אדם, למה כעסת על אשתך? אז הוא אומר, תשובה גאונית. צריך אולי כמה שנים של האוניברסיטה בשביל לענות תשובה כזאת. אז הוא אומר, היא הרגיזה אותי. שמעתם? בואו ננתח את התשובה הזאת. כלומר ככה, בבריאה
יש 4 חלקים, דומם, צומח, חי, מדבר, נכון? הדומם, הצומח והחי בעצם הם בלי בחירה. אין להם בחירה. הצומח אין לו בחירה, הוא מגיב, גודל, תשקיע אותו, גודל, לא תשקיע אותו, נכון, היום אתה יכול לדבר לפרח, אפשר לשיר לפרח, גודל יותר טוב, פחות טוב, אבל זה לא בחירה שלו, זה אינסטינקטים. זה טבעים שברא בו הבורא, וזה הוא לא יכול לשנות. חי, אותו דבר, הוא לא יכול לשנות, חתול, נולד חתול, ימות חתול, כלב, נולד כלב, ימות כלב, כלב אף פעם לא יאכל עכברים, וחתול אף פעם, זה אותו דבר, זהו. כלב לא ירדוף אחרי נחש, זה הסדר של העולם, ככה ברא הבורא. עכשיו, יש להם פשוט תגובות לא רצוניות, הן נראות לנו כמו בחירה חופשית, אבל זה למעשה אינסטינקטים. אבל האדם מהו? האדם זה יצור שהוא יש לו בחירה. ואם סתם ניקח דוגמה, יש מנורה, יש חוק במנורה שאני הולך לשלטר, מדליק את השלטר, אז מה קורה למנורה? היא נדלקת, נכון? לומר שאדם, אני שואל אותו, למה אתה כועס? הוא אומר, כי אשתי הרגיזה אותי, אז מה הוא אומר? הדליקה אותי. כלומר, מה הדליקה אותי? הוא צועק במילים אחרת, אני מנורה. הדליקה אותי, נדלקתי, לא הייתה מדליקה אותי, לא הייתי נדלק, אין לי בחירה, אני מנורה, זהו. זה הפשט הרגיזה אותי, זה המילים, העומק של המילים הרגיזה אותי. הדליקה אותי, מנורה היא בשנייה נדלקת. בשנייה, יש את הפלורסנט שיש לו 2-3 שיבובים, אבל נדלק מהר. כלומר, אין לי בחירה, מה אתה רוצה ממני? אני פלורסנט, זהו, זה מה שאני. עכשיו, האמת שכעסת על אשתך כי בחרת לי כוס. אולי היא עזרה לך, אתה צודק, עזרה לך לי כוס. אבל ההחלטה הייתה בידך. אני תופס אשתך, אבל רבותיי, זה פשוט זה הדבר הכי מרגיז שיש, אבל יש עוד הרבה דברים, כן? יש הרבה דברים שהם מרגיזים, ועוד הרבה אנשים שמרגיזים, אז זה לא... עכשיו שימו לב, כל זמן שאנחנו לא נבין את זה, לא נוכל להתקדם אפילו צעד אחד קדימה. רק צריך מאמץ, צריך כוח להתמודד, להתאמץ, ובסוף אנחנו כן נצליח. כלומר, אני צריך לדעת, אני עושה מה שצריך, ואני לא עושה מה שבא לי. אנחנו דיברנו על זה. בא לי הפשט, אני לא חושב. אני שוכח שיש על הכתפיים שלי איזה מתקן עגול שקוראים לו ראש, פשוט. והראש הזה נועד כדי לחשוב קצת. לחשוב ולקבל החלטות ולבחור. אני שכחתי שיש את המתקן הזה, אז אני פועל לפי אינסטינקטים, וזה הטעות של האדם, של רוב בני אדם. אנחנו פשוט בנויים כמו קיטור, כמו שאתה הזכרת, כמו קיטור. איזה דוד, מתמלא, בסוף מתפרץ. זהו, ככה זה עובד. ולמעשה, מה כולם אשמים? הילדים שלך אשמים, השכנים, הקרובים, כולם מה אשמים? אמרתי פעם, אחד החכמים אמר, לפעמים עדיף שתתייחס לקרובים שלך כמו אדם זר. כי על אדם זר אתה לא מתפרץ, לאדם זר אתה לא אומר מילים בוטות, ואתה לא פוגע בו, אז אולי עדיף שתתייחס אליהם כמו אל אנשים רחוקים. אולי. כל מקום יש טוענים, דיברנו על זה פעם, שבלי צעקות, אם אני לא הופך שולחן, שום דבר לא זז כאן. והראיה, שרוצים להעיר ילד בבוקר, אז מה עושים? אתה מעיר אותו ב7 או לא מתעורר, מעיר אותו ב7:05 לא מתעורר, ב7:10 לא מתעורר, אתה נכנס ב7:30, אתה נכנס כמו איזה עכשיו מפקד, איזה צרחות, צעקות, מקפיץ מהמיטה, בעיטות למטה מהמיטה, זורק את השמיכה. יש כאלה הורים בכלל עושים משהו חמוד, באים עם מים, שופכים מים לילדים. תפטף, אתה אומר, צא אבא שלך הוא עדין כנראה, כן? וזה מים קרים בטח היה, לא רותחים, כן? אז הבעיה, מה קורה שאתה צרוד ואתה לא יכול לצעוק, איך תעיר את הילד? אז אמרתי פעם, יש פתרון טוב, להיכנס עם M16, תכנס, תתחיל תנצרות, מה הבעיה? למה לא באמת? למה לא? הייתה איזו אישה אחת, היה לה 11 ילדים, יצאה מבית חולים, והיא הייתה גם כעסנית. אז בעלה אמר, עכשיו אשתי באמת היא M16. תרתי משמע, גם יש לה 16 ילדים, אמא של 16 וגם כמו M16. מכל מקום, למה באמת לא להעיר ככה את הילדים? למה לא להעיר אותם ככה? כי אנחנו מבינים, פתאום אתה מבין שאני לא רוצה רק שהילד יקום, אני רוצה פשוט שהילד ילמד לגלות אחריות, שהילד ילמד אחריות על עצמו, אחריות לבית ספר, אחריות על החיים. ואתה לא יכול להשיג עם M16. וכמו שאתה לא יכול להשיג עם M16, גם עם צעקות אתה לא יכול להשיג את זה. לא השגת את המטרה שלך פשוט. לא השגת אותה. טוב, יש פתרונות. מה עושים ילד עצלן? זה לא הנושא שלנו עכשיו, אבל ודאי שהצעקות והצרחות, רבותיי, זה לא הפתרון. לפעמים אדרבה יותר גרוע. אומרים מילים כל כך קשות לילד שזה נתפס לו בנפש. יא עצלן, יא בטלן. אתם יודעים שלעולם אסור להגיד לאדם עצלן, במיוחד לא לילד ולא לאישה. אתם יודעים מה ההבדל בין העצלן לאתה מתעצל? כשאתה אומר לילד אתה עצלן, הפשט המהות שלך זה עצלן.
ואז זה חודר לנפש הילד, והוא מתחיל להאמין שהוא עצלן, והוא יתנהג כמו עצלן. כשאתה אומר לילד אל תתעצל, מה הכוונה? מטבעך אתה חרוץ, רק עכשיו אל תתעצל. לכן צריך להיזהר במילים, גם לאישה. את שקרנית. מה עשית את האישה עכשיו? המהות שלה, את שקרנית, זהו. היא חיה עכשיו אסור לשקר. זה כן. את לא שקרנית, רק אסור לשקר. זהו. צריך להיזהר במילים, ושאדם כעסן, אדם בלחץ, אדם בעצבים, הוא לא שולט על המילים שלו. אז הכלל שלנו ככה, אתה הולך להרוס את הנשמה של הילד שלך, ולא רק שלו, אלא גם שלך. תפוס כלל גדול, לעולם אבל, לא תצליח לגרום למישהו לעשות את מה שאתה רוצה, אלא אם כן תגרום לו לרצות את מה שאתה רוצה. הבנתם? אתה לא יכול לגרום למישהו לעשות את מה שאתה רוצה. רק אם אתה תגרום לו רק לרצות את מה שאתה רוצה. אבל זה אנחנו נדבר אולי בהמשך. עכשיו, מסילת ישרים כותב, יש 4 דרגות בכעסנים. הדרגה הראשונה והקשה מכולם זה כועס על כל דבר, בלשון הרחוב זה נקרא פתיל קצר. דינמיט מהלכת. למה זה? עוד לא אמרת מילה והוא כבר נדלק, מתפוצץ על כולם, לא משנה מה, לא משנה איפה הוא נמצא, הוא נדלק על כל דבר. אומר המסילת ישרים, והוא קל לעבור כל העבירות שבעולם. ואם הייתה לו אפשרות, היה מחריב את כל העולם כולו. זה הדרגה הקשה ביותר. יש דרגה פחות. הוא לא מתעצבן על כל דבר, לא כועס על כל דבר, אבל כשהוא כועס, זה יהיה כעס גדול מאוד. הוא ממתין, הוא עד שהוא כועס זה פעם בחצי שנה. אבל כשהוא כועס, סכנת נפשות. אתה צריך מגן, אסור לעמוד לידו. אומר המסילת ישרים, וגם זה רע מאוד. הדרגה השלישית רבותיי, זה כועס לו בקלות, וגם כשהוא כועס הוא יכעס כעס קטן, רק הבעיה שלו שהוא מקפיד בתוך ליבו. יש אדם שהוא, תראה אותו עדין בחוץ, נראה לך שלום, מה שלומך, גם יכעסת אותו, לא יעשה סיפור גדול, בסדר, בחור עדין, אבל בתוך הלב שלו איזה הרגש, וואי, איזה קפדן, על כל דבר הוא מקפיד. אסור לזוז, הוא מקפיד על כל תנועה של בן אדם. הוא אומר, מסילת ישרים זה גם גרוע, ודאי שיותר טוב משניים הקודמים, זה ודאי, זה גרוע, הוא צריך לתקן את זה. והדבר הרביעי, מידה רביעית, קשה לכעוס. עד שהוא כועס זה הרבה זמן. וגם כשהוא כועס, מיד מתעורר השכל ואז הוא מפסיק. קל לרצות. כועס, רגע, מה אני עושה? בשביל מה לכעוס? לא שווה לכעוס. מיד הוא נרגע. אומר מסילת ישרים, אמנם מידתו של הלל הזקן עולה על כולם, שלא היה מקפיד על שום דבר שבעולם. איך מגיעים לזה? זה הרבה עבודה. היום לא יודע מה נספיק, אבל נלמד קצת כמה עצות. אז הדבר הראשון רבותיי, האם אפשר להתמודד עם כעס? מה אתם אומרים? אחרי כל מה שלמדנו עד עכשיו? אפשר, זה הפשטות. אז התשובה, אי אפשר להתמודד עם כעס. תשובה מפתיעה, נכון? אי אפשר. זה מקומם, מפתיע. לא רק שאי אפשר, אלא אין לך שום דרך ולא קיימת שום דרך להתמודד עם כעס. ויותר מזה, מי שמנסה להתמודד עם כעס, הוא מעניש את עצמו ואת כל אלה שסביבו. אתן לכם דוגמה, דיברנו על זה פעם. אמא אחרי ששמעת החלצי הראשון של השיחה, היא הלכה הביתה והיא הולכת, היא אומרת אני עובדת על מידת הכעס. מה היא עושה? היא מגיעה הביתה, יש לה 5 ילדים, היא M5, לא M16. הילד הראשון, אחרי שהיא שטפה את הבית, היא מוזגת מרק, ופתאום היא רואה שלולית של מרק ככה מהשולחן לכיוון הרצפה. אתם יודעים ככה עם כמה ירקות בדרך, והכל נוזל לאט לאט, אתם יודעים יפה כזה, מסודר. אבל היא אומרת, אני עובדת על מידת הכעס, אני לא כועסת, היא בולעת את זה. טוב, בלעת הכדור הראשון. אחר כך הלכו לשחק בחדר, ואחד הילדים החליט שהוא רוצה להראות לה את הכישרון שלו בציור, ובדיוק שבוע אחרי שבעלה צבע את הבית, אחרי ששנה שלמה היא רודפת אחריו. והוא לקח טושים עם צבעי פנדה והתחיל לקשקש על הקיר בצורה ממש יצירתית. והיא נכנסת לחדר, היא לא רואה צבעים, היא רואה כל שחור, היא בולעת גם את הגלולה הזאת ואומרת, אני עובדת על מידת הכעס. ואחר כך עוד צרה ועוד צרה, אבל היא עובדת על מידת הכעס. ב8 היא מכניסה את כל הילדים להתקלח, והבעיה ששמה אותם באמבטיה, מילת האמבטיה, ואחרי רבע שעה היא רואה שהמים עברו מהמקום הטבעי שלהם לעבר הסלון. מהאמבטיה לתוך הסלון, ואז האמא הזאת מתפרצת, אבל בצורה ממש התפרצות וולקנית. איזה צעקות, איזה צרחות.
והילדים מסתכלים ואומרים, רגע, מה קרה לאמא? עד עכשיו היא הייתה כל כך עדינה. זה נקרא אדם שעובד על מידת הכעס. זה מה שקורה בסוף. היה עדיף כל פעם תתעצבני קצת, על המרק תתני מכה קטנה, ועל הקשקוש תתני עוד מכה קטנה, ולא תעשי את ההתפרצות הקשה הזאת. זה נקרא לעבוד על מידת הכעס. ולכן הדרך היחידה להתמודד עם מידת הכעס, אבל היחידה, ולא רק עם מידת הכעס, אלא עם כל המידות הרעות, רק עכשיו אנחנו דנים במידת הכעס, זה רק בכביש עוקף כעס. יש כביש שהוא עוקף את הכעס, לעולם לא בצורה חזיתית. כי אם לא, אתה פשוט מעניש את עצמך, מעניש את החברה, את הילדים, ואתה בסוף תתייאש ולא תעבוד. אז בואו נראה כמה דרכים, היום לא נספיק הרבה, אבל הדרך הראשונה, רבותיי, הדבר הראשון והעיקרי, והוא חשוב וטוב לכל תחומי החיים, להירגע, לנחת, לשלווה, לשביעות רצון, מעצמי, מהחברה, בקיצור אתה מרוויח את הכל, זה להקטין את רמת הציפיות. שימו לב רבותיי, כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות. אני רוצה לתת לכם דוגמה, אני אשאל אתכם שאלה. לחכות לאוטובוס 20 דקות זה מעצבן או לא? מעצבן, נכון? האמת שתלוי. אם אני מחכה פה באופקים לקו אחד, מאוד מאוד מעצבן, כי האוטובוס צריך להגיע כל 10 דקות. לחכות 20 דקות זה מאוד מעצבן. אבל אם אני מחכה לאוטובוס לירושלים, שצריך להגיע כל חצי שעה והוא הגיע אחרי 20 דקות, זה לא מעצבן. אז תגידו לי, לחכות 20 דקות זה מעצבן או לא? תלוי למה ציפית. מובן? שאני מצפה כל 10 דקות לאוטובוס והוא בא לי אחרי 20 דקות, זה מאוד מעצבן אותי. אבל אם ציפיתי לחצי שעה והוא הגיע אחרי 20 דקות, אז אדרבה, זה משמח אותי. כלומר, רבותיי, שימו לב. הבעיה איתנו שאנחנו, כולנו, מסתובבים עם רשימת ציפיות איך החיים שלנו צריכים להיראות. יש לנו רשימה. וכל פעם שיש סתירה בין הרשימה לבין המציאות, שם מופיע הכעס. כלומר, הכעסים שלנו זה בנקודת הפער בין הרצוי, מה שאני רוצה, לבין המצוי, למה שיש לי במציאות. זה בעצם שם מופיע הכעס. כשאדם לא שבע רצון, לא מעצמו, לא מהחברה, לא מהמצב שהוא נתון, אז מה קורה? נוצר איזה וקום, נוצר חלל, ובאותו חלל מתמלא בתסכולים, במרירות, שזה לא הולך כמו שאני רוצה, זה לא מצליח לי כמו שרשמתי, ואז רבותיי, שם זה מתמלא בכעסים, ואחר כך ממילא יוצאים ההתפרצויות. בסדר? אז מה התפקיד שלנו בעצם? כדי שנעקוף את הכעס, וזה התפקיד הראשון, זה פשוט לצמצם, לדעת איך אני מצמצם את הפער הזה בין הרצוי לבין המצוי. אתם יודעים, יש בדיחה בעולם שאומרים, אם אתה רוצה להצחיק את הקדוש ברוך הוא, ספר לו על התוכניות שלך. מכירים את זה? תתחיל לספר לו, כן, מה תכננת? מה אתה אומר? המנהל, יפה, כן, $1,000,000, שנה הבאה, פייס, כן, לעבור דירה, רכב חדש, תמשיך לספר לו, אתה ממש מצחיק אותו. שמח את הקדוש ברוך הוא. יש לנו רשימה גדולה, אנחנו מעל ידיים רשימה גדולה. וזה לא מסתדר עם המציאות, אז יוצר הרבה תסכולים, מרירות. וזה מה שקורה, המרירות הזאת היא גורמת לך להתפרצויות בעצם, לכעסים. אבל רבותיי, אנחנו לא מכתיבים את המציאות, והראיה שכל החיים שלנו לא הולכים לפי הרשימה שכתבנו. הרי כתבנו הרבה דברים, ואנחנו כל שנה משנים, כי זה לא הולך בדיוק כמו שאנחנו רוצים. לא הבריאות, לא הפרנסה, לא תמיד השלום בית, קיצור, לא העבודה, לא ההתקדמות שלנו בחיים, זה לא הולך כמו שאני כל כך רוצה. יש הרבה טקלים בדרך, הרבה מכשולים יש לי בדרך. דוגמה, אדם נוסע עכשיו, יוצא לנסיעה, פתאום יש פקקים. אתם יודעים, בכביש גאה בבוקר, מי שנסע פעם שם, זה נורא והיום. זה נסיעה של רבע שעה, אתה עושה אותה משהו בין שעה וחצי לשעתיים. נורא והיום. אז אדם שלא יודע שיש פקקים והוא נתקע שם, הוא רותח, אבל עדיין יש אנשים שכל בוקר נוסעים את הנסיעה הזאת. אתם יודעים איך הם מגיעים לשם? אני ראיתי, אני הייתי גר שם. מגיעים לשם קודם כל עם דיסק, עושים את הדף יומי בדרך. עם ארוחת בוקר. ממש ככה, יש להם סדר בשעה וחצי הזאת של הפקק. אז אדם שהוא מוכן, אדם שהוא לא מצפה לדבר מסוים, הוא לא מתאכזב בשום דבר. אתן לכם דוגמה. קיבלת מתנה לבר מצווה 100 שקל. 100 שקל קיבלת. זה מרגיז או לא? תלוי מי נותן לך. אם זה אחד שנתת לו 500 שקל, מה, הוא עושה לי 100 שקל? לא מתבייש. מה, זה 5 בר מצוות שהוא ישלם לי את מה שנתתי לו? אבל אם זה אחד שאתה לא מצפה ממנו להרבה, אז אתה לא תתאכזב.
אז אדרבה, אז מההתחלה תצפה ל-50 שקל. אל תצפה ל-500 שקל. כלומר, רבותיי, זה סתם דוגמה. אבל אדם ייקח את זה לכל החיים שלו. העבודה העיקרית וגם הקשה, אבל תקטין את הציפיות שלך. אם אותה אמא שדיברנו מקודם, היא הייתה מקטינה את הציפיות מהילדים. כלומר, אותה אמא הייתה מבינה שילד זה, נעשה לה שיעורי בית. נגיד לה, ילד זה מוצר שצועק, מפריע ומלכלך. אמר פעם חכם אחד, אל תגיד מוצר, תגיד אוצר. ילד זה אוצר שמפריע, צועק ומלכלך. תחזירי עוד הפעם, אתם יודעים, כמו השיטה של הבית ספר. תרשום 100 פעמים, אסור להפריע בשעת השיעור, אסור להפריע בשעת השיעור. תחזירי, עוד הפעם. עכשיו שימו לב, מה קורה לאמא הזאת? היא פתאום מכניסה לעצמה, היא לא מצפה מילד בן 4, מה שאני מצפה מילד בן 30. אני בכוונה אומר ילד בן 30. אני לא מצפה מילד בן 4 דבר כזה, מה קורה? אז אם הוא ישפוך את המרק, זה דבר טבעי. אם הוא יקשקש על הקיר, זה גם כן דבר טבעי. ואם הוא יצעק, ודאי שזה טבעי. ואם הוא לא יעשה את שלושת הדברים האלה, מיד להוציא מתחום, לבדוק חום. כי ילד שלא צועק, ילד שלא מלכלך ולא מפריע, יש לו בעיה. זה ילד. הבעיה, אנחנו חושבים שילד זה איזה בובה, מצפים ממנו שיתנהג כמו בחור בן 20 וצועקים עליו, מה אתה מלכלך? עכשיו שטפתי. מה אני מלכלכים? מה את מדברת? מה חשבת שאני אעשה? שאני אבוא אחרייך עם סמרטודות? שכחת שאני ילד בן 4? אני צריך את הפורקן שלי? הגמרא מספרת רבי זירא היה קונה לילדים שלו כלים שבורים, כלים סדוקים. למה? ילד צריך לשבור, אין מה לעשות. בשביל זה פתחו חנות 2 שקל, ואנשים לא מבינים את זה. לא מבינים את זה, זה לא 2 שקל, אתה צודק. הולכים, קונים לילד רכבת. לפני חודש ראיתי, אמא קנתה לילד בן 4, רכבת חשמלית. קנתה לו את זה באיזה 1,000 שקל עם שלט וזה. כמה זמן יכול לצל ילד רכבת חשמלית? נשאר לו רק השלט. זה ככה לא זז, בסוף גם אותו זרק שבר. אמרתי, מה, תראה כמה השקע, מי ביקש בכלל להשקיע בו רכבת חשמלית ב1,000 שקל? לכי לה 2 שקל, תקנו לו 10 דברים, 10 פריטים, תני לו לשבור אותם, זה מה שהוא צריך, זה מה הוא צריך את הרכבת שלך עכשיו. קונה בשבילך או בשבילו, למי את קונה? זה ילד, אל תצפה ממנו. זה הפשט כגודל הציפייה, כך גודל האכזבה. אם היינו מבינים רבותיי את הסוד הזה, אז היינו לא מתמודדים עם הכעס, אלא היינו עוקפים אותו, פשוט לא היה מגיע אלינו. כי אני מקטין את רמת הציפיות שלי בכל דבר בעולם, לא משנה באיזה תחום. אדם מגיע הביתה, אז הוא מחכה שאשתו תאריך אותו. תראה, בסך הכל אני עבדתי 9-10 שעות, אני מחכה לאיזה יחס, כוס תה, קפה, עוגה, משהו, עוגת חנק, כן. יש גורסים איזה עוגת הצ, אתה יודע מה זה עוגת הצ? לפני שאומרים הצילו נחנקים. מכל מקום אני מחכה למשהו, כן, אני מחכה לאיזה, והוא מגיע הביתה ואשתו לא מתייחסת, איתי בכלים. פתוח, מה פתוח? תבואי לפתוח את הדלת, מה זה פתוח? הבעל הגיע. והוא כולו רותח, הוא מגיע הביתה. למה? כי הוא ציפה שאיך שהוא יגיע, יהיה את השטיח האדום, והיא תפתח לו מים חמים, והכל יהיה בסדר. ופתאום הוא ראש, תקטין את הציפיות שלך. אולי אשתך גם כן עובדת קשה, והיא אולי גם כן מחכה שאתה תעשה את זה. הקטנת את הציפיות, אז מקסימום תעשה לך כוס תה, תודה רבה, לא ציפית לזה אפילו. פשוט החיים שלך התהפכו. במקום שאם לא קיבלת עוגה, היית מתעצבן, עכשיו אפילו על כוס תה קטן, אתה תשמח. כי הציפיות שלך הן קטנות. כל תחום בחיים זה ככה. כל תחום שיהיה בחיים. אז מה אני עושה בסך הכל? עקפתי את הכעס, לא נותן לו להגיע. רבותיי, אם אנחנו לוקחים את רשימת הציפיות, ואני מתאים אותה למציאות של החיים, זה לא קשור לדת, זה לא קשור לתורה, זה קשור לאיכות חיים. איכות חיים ברמה אחרת לחלוטין. אתה חי לא רק כלפי חוץ רגוע, אלא כלפי פנים אתה שלם, אתה שלב, טוב לך. לא מצפה מהעולם, לא מהחברה. הקדוש ברוך הוא לא חייב לי כלום. מה שיש לי, הכל טוב. תוריד, תקטין כל פעם את הפער, תלמד להקטין, לצמצם את הפער בין הרצוי לבין המצוי. בואו נראה, כיוון שנשאר לנו עוד 2 דקות, רבותיי. אז עוד נקודה אחת בציפיות, בזה אנחנו נסיים. הווה דן את כל האדם לכף זכות. כלומר, שאני אומר הווה דן את כל האדם לכף זכות, אחד מהדברים זה בשבילך. זה לא בשביל האדם שאתה דן אותו לכף זכות, זה בשבילך, שיהיה לך טוב. למה? לא מצפה ממנו, אלא אתה לא כועס.
רגע, אולי לא הייתה לו אפשרות אחרת. אולי אין לו את השכל מה שיש לי. אולי עכשיו הוא עובר תקופה קשה. מי יודע? אולי הוא לא שם לב, וזה לא כמו שאתה חושב שהוא עשה לך בכוונה. היה איזה אחד בישיבה, אולי סיפרתי לכם פעם. חודש לא דיבר איתי. מנסה לדבר איתו, לא דיבר איתי. מה עשיתי? אני לא אחד שרב, לא אחד שמתווכח. הלכתי אליו, בפורים, משלוח מנות, אמרתי לו כך, חייך, שמח, אמרתי לו, תגיד לי, מה עשיתי לך כל כך ש... תגיד לך את האמת, 3 פעמים אני עובר לידך, אני אומר לך שלום, אתה לא אומר לי. אני לא ידעתי בכלל, לא ראיתי אותו אפילו. אתה רוצה לידי, אמרת לי שלום ולא עניתי לך? אם היית יודע את היסוד הזה של למד זכות בכלל, היית בא שאלתי למה אני לא לך שלום, והייתי אומר לך שלא ראיתי אותך אפילו. אולי סתם עברתי, אולי הסתכל, לפעמים בן אדם מסתכל על בן אדם, אבל כיוון שהוא מרוכז באיזה משהו, הוא לא מתבונן מי עובר מולו. למד זכות. היה איזה אחד, המלמדים, יום אחד הוא איחר לשיעור. עכשיו תחשבו, מלמד מאחר לשיעור, יותר איזה אחד המרצים, מאחר לשיעור, תחשבו עכשיו הוא מגיע 30 ילדים, איך שהוא נכנס לכיתה, מגיע הילד, מראה לו ככה שעון. וואי, איזה בושה. המלמד הזה מיד נתן לו סתירה, אינסטינקט, סתירה. את זה קיבל את זה כל כך קשה. הלך הביתה, ממש קשה, יום קשה עבר עליו, עד שהגיע אבא בערב, סיפר את זה לאבא. ואבא מתקשר למלמד, מה עשית? נתחת האמת, עשיתי טעות. זה היה אינסטינקט של הסתירה, אבל תשמע, הילד הזה ממש חוצפן. הוא אומר לו, למה חוצפן? אני מאחר, איך שנכנסתי, אומר לי את השעון. הוא אומר לו, אתה לא יודע מה זה, אתה לא יודע כמה הילד הזה אוהב אותך. הוא אומר לו, אז מה זה? הוא אומר לו, תראה, אתמול קניתי לו שעון. והילד אמר, הראשון שאני אראה לו את השעון זה למלמד, כי אני אוהב אותו. ואיך שנכנסתי, הוא הראה לך את השעון. שמעתם מה זה למד זכות? מי החולם על דבר כזה? נגיד, לספר לכם עוד מעשה אחד, פשוט רבותיי. היה איזה מרצה אחד, דודי ברוורמן קוראים לו, הוא גם כן, הוא מערכים, הוא סיפר מעשה מאוד יפה. הוא אמר שפעם הוא הרצה וישבו מולו איזה זוג, וכל הדרשה, כל ההרצאה הם מדברים ביניהם. הוא התעצבן. למה? תראה, אני לא מחייב אתכם לבוא להרצאה, אבל באתם כבר, תשבו בשקט. דבר איתם, דברת איתו. בסוף בא למה לא תשמע, כל הכבוד לך, באת, יפה מאוד, אבל למה מדבר באמצע ההרצאה? לא כבוד הרב, מה אתה מדבר? זאת שיושבת לידי ארגנטינאית, היא לא מבינה כלום. אני פשוט הייתי מתרגם לה את כל ההרצאה. מה לא שמת לב שכולם צוחקים והיא צוחקת רק אחרי 2 דקות, רק אחרי התרגום. אמרתם, זה נקרא להם את כף זכות. הבאתם את כל האדם לכף זכות, אתם יודעים מה הפשט בזה? הפשט שאני לא מצפה מאף אחד כלום, אני לא מתרגז, אני לא מתעצבן, החיים שלי פשוט נראים אחרת, ואני מנטרל את כל הכעסים שלי, אין לי כעסים, הכל בסדר. נקודה שנייה, זה נקודה שהכעס כבר מתחיל להתפרץ. פה אין זמן לרעיונות, עכשיו אתה נמצא באמצע הקרב. מה תגיד לי עכשיו? רגע, תקטין את הפער, אין פער, עכשיו בן אדם בהתפרצות שלו. אז הפתרון השני, יש ווליום לכעס. מהו הווליום לכעס? הורדת הווליום. אותה אני אגיד לכם, הרמב"ן כותב באיגרת שלו, שימו לב את המשפט הבא. תתרגל תמיד לדבר כל דבריך בנחת לכל אדם ובכל עת, ובזה תנצל מן הכעס. בואו ננסה קצת לפתוח את זה. תתרגל. מה זה תתרגל? אומר הרמב"ן, אדם צריך להרגיל את עצמו גם לא בשעת כעס לדבר בשקט. תמיד. זה ההרגל. היה זה אדם אחד בא לרופא, אמר לו, תשמע, יש לי אשתי בעיות של שמיעה. מה בעיות שמיעה? כל הזמן צועק לה, היא לא שומעת אותי, לא עונה לי. אז הוא אמר לו, מה בעיה? תביא אותה לפה. לא, היא לא רוצה לבוא. איך אני... טוב, בוא ניתן לך בדיקה. אתה תעמוד ככה צמוד לקיר, נגיד 10 מטר מנה, ותגיד לה, מה עשית היום לאכול? היא לא תענה לך, תתקדם עוד 2 צעדים. מה לא, תתקדם עוד 2 צעדים, עד שתגיע אליה, ואתה תגיד לי מאיזה מרחק היא כבר שומעת אותך, ואז אני אדבר, נטפל. אז הוא, שושנה, מה עשית לאכול היום? מתקדם עוד. שושנה, מה עשית לאכול היום? מתקדם עוד, עד שמגיע לאוזן. שושנה, מה עשית לאכול היום? אמרתי לך כבר 10 פעמים מרק עם עוף. התברר שהוא לא שומע. אדם, ברוב שהוא צועק, הוא לא מתרגל לדבר בנחת, לא מדבר בשקט, הוא לא שומע מה מדברים איתו. הוא לא מבין, הוא לא מקשיב. היה איזה פעם אחד, אח של הגאון מווילנה, הוא היה רב עצום, תלמיד חכם עצום. פעם אחד נכנסו שם, הוא לא היה במקום, ואז תלמידים ישבו ללמוד. אז נכנס פתאום איזה עגלון התלמידים. אמר להם, אני עגלון כהן, מותר לי לקחת גרושה? אמרו לו, מה פתאום? מה זה לקחת גרושה? איך תיקח גרושה? אסור, כתוב לא ייקח גרושה, כהן לא...
גרושה וחלוצה, על מה אתה מדבר? חזר אח של הגאון מווילנה, אמר להם, מה היה בבית מדרש חידוש? אמרו, נכנס עגלון, שאל, מתחת לכת גרושה, איזה שאלה זאת? אבל מה אמרתם לו? אמרו שעשו, בואו תרצו, תרוצו אחר מה, תקראו לו, רצים, קוראים לו. תגיד לי, למה התכוונת? אני התכוונתי, אני עגלון, נהג מונית, אם מותר לי לעלות גרושה לאוטו, אני לא יודע. לא מקשיבים. מה, הוא שואל אותך, מה אתה עונה לו? זהו, אדם צריך לדעת, אני צריך להקשיב. צריך להקשיב. עכשיו שימו לב, זה תתרגל, על ידי שאדם מרגיל את עצמו לא בשעת לחץ, לא בזמן הקרב, תרגיל את עצמך לפני זה, אז מלא שגם יגיע הקרב, אתה מדבר בשקט. אתם יודעים מה קורה שאדם מדבר בשקט? יש סוד. הגוף שלנו הוא מגיב. יש לנו יחסי גומלין בין הגוף לבין הנפש. הגוף מגיב למצבי נפש, והנפש מגיבה למצבי גוף. ברגע שאדם מדבר בשקט, הוא לא יכול להגיד מילים בוטות. הוא לא יכול לקלל. ננסה לדבר בשקט, בעדינות ולקלל. אתה לא יכול, אי אפשר. אז זה מלמד אותך, קודם כל אתה משתלט על הנפש. לא רק משתלט על הנפש, אתה משתלט על המחשבה שלך. כשאדם מדבר בשקט, אז הוא לא מבעיר, אין לו חומר בעירה, ואז מלא הוא שולט על המחשבה. וכשאתה שולט על המחשבה, אתה יודע איך להגיב נכון. אז זה כותב לנו הרמב"ן, דבר ראשון תתרגל. מילה שנייה, תמיד. בן אדם מתרגל, אבל יש מצבים, לא, עכשיו זה לא זמן לדבר בשקט, עכשיו זמן לשבור כיסאות, לא, לא. תתרגל תמיד, ולדבר כל דבריך. יש בן אדם שהוא מדבר, יש דברים שמדברים אותם בשקט, יש דברים שמדברים בצעקות, פעם סתם. הוא כל האלה שהוא, מושיקו, בוא לאכול. למה אתה צועק? לך לחדר, תגיד לו, מושיקו, בוא לאכול. כל דבריך, אפילו שאתה לא בכעס. אל תרגיל את עצמך להרים את הכל. אל תרגיל את עצמך. ככה גם הילדים מתרגלים בסוף. היום ילדים צועקים, אתה הולך, אתה שומע אותם צרחות, מה אתם צועקים, מה קרה? יש לי אוזניים, שתי אוזניים, נמצא לידך. כל דבריך. לך, מושיקו, אתה רוצה לבוא לאכול? מושיקו, כנס להתקלח. מהמטבח, משה, כנס המקלחת. מה קורה? אתה מתרגל לדבר בקול. כשמגיע מצבי הלחץ, הטונים עולים עוד יותר. עוד יותר, וזה יותר גרוע. עכשיו שימו לב, הרמב"ן לא כותב תתרגל תמיד לדבר כל דבריך בשקט, אלא בנחת. יש הבדל בין שקט לנחת. נחת, תחדיר לעצמך מנחת כזאת פנימית, שאתה לא רק מדבר בשקט, אלא שהמילים יצאו כזה וזורם כזה, בנחת. עכשיו, כשאתה תדבר בנחת, אתה תראה שכמעט ואין לך אפשרות לכעוס. אני לא אומר לך תתמודד עם הכעס, כמו שדיברנו. אנחנו לא מתמודדים עם הכעס. מה אנחנו עושים? פשוט אתה משתמש באיזו שיטה שהמכונה של הגוף משתנה. כשאתה מדבר בשקט ובנחת, הגוף לא יכול להיות רוטט. הוא לא יכול להיות רוטט. הוא חייב, הוא מרגיע את עצמו. הגוף נרגע לבד. וזה רבותיי שיטה בדוקה. מענה רך ישיב חמה. לשון רכה תשבר גרם. ולכל אדם, כותב הרמב"ן, יש בן אדם שהוא מדבר לשכן בצורה יפה, אבל שהוא מגיע לאשתו, אוי ואבוי. עם חבר שלו, שהרב יגיד לו, אתה יכול להקפיץ אותי לנתיבות בטח בשמחה רבה, גם בשתיים לפנות בוקר. אם אשתו אומרת לו, בוא תיקח אותי לשוק, אוי ואבוי. מה, אני נהג מונית שלך? מה קרה לכל אדם? אשתך גם בכלל אדם. האישה זה לא אדם? הילד זה לא אדם? הילד צריך לסבול את כל ההתפרקויות שלנו? החבר הקרוב שזה לא אדם? ובכל עת, מה זה בכל עת? יש ימים, יש זמנים שהם מאוד מאוד קשים, כמו ערב שבת. ערב שבת זה זמן של לחץ אדיר, או לפני שיוצאים לאיזה אירוע, לשמחה, לחתונה, בבוקר, כשמרים את הילדים. בכל עת, כותב הרמב"ן. כל זמן, כל הזמן תדבר בשקט, דבר בנחת, כל הזמן. אתה תראה איך שהגוף שלך מתחיל להגיב אחרת בכל דבר. זה פלא. קודם כל אתה שולט על המחשבה שלך. שולט על המוח. הרי כל הכעסים זה מגיעים מהכבד, שם זה מקור הכעס, הכבד והלב. כשאתה מדבר בשקט, אתה לא נותן להם לעלות למעלה. אין את המילה הזאת עלה לידם למוח, אין דבר כזה. המוח הוא לוקח את הפיקוד, הוא לוקח את השליטה. ברגע שאדם כועס, מה שקורה עלה לידם למוח זה לא סתם רבותיי. כי משכן התאוות בכבד, והכבד זה אדם, וכשאדם כועס, אז הוא מעלה את כל הכבד, את כל הדם הוא שם פה. הוא נותן לה כבד לשלוט. אז הוא יוצא כלום, כבד לב מוח, או כלם. ואם זה הלב שולט, אז הוא יוצא למח, אבל אם המוח שולט, אז זה מלך, אתה מולך על עצמך. אז זה הדבר
הבא שאדם מתגבר, מתמודד עם הכעס, כלומר אני לא אומר לך אל תריב, תתווכח, בואו נתווכח אבל בשקט, תתווכח בשקט, נראה איך אתה יכול, כמה זמן אתה יכול להתווכח בשקט, תלך ישר, הטונים יורדים, וגם החבר נרגע, האישה נרגעת, פשוט פסיכולוגיה פשוטה. הדבר השלישי רבותיי, שיטה נוספת, שהכעס מתעורר, תנסה לדחות אותו תמיד לאחר הזמן. תגיד אני אכעס, תגיד לעצמך אני אכעס, לא עכשיו, עוד 10 דקות. תעשה לעצמך מין קבלה קטנה כזאת, עוד 10 דקות אני אכעס. יש החזון איש, ידוע, יצא ידועה, יש הרבה צדיקים, הם שמים, יש להם חליפת כעס. מה זה חליפת כעס? יש חליפה בארון, ומי שמחמיר, הוא עושה אותם הרבה כפתורים, הוא מקבל על עצמו, אני לא כועס עד שאני לא שם את החליפת כעס הזאת. החזון איש פעם אמר לאחד התלמידים שלו, שלא תחשוב, אני האדם הכי כעסן בעולם. אמרו לו, אתה כעסן, חזון איש? אמר להם, כן, רק אני קניתי את החליפה הזאת, ואמרתי שאני לא אכעס עד שאני אלבש אותה. אמר לו, בסדר, אבל אף פעם לא ראינו אותך שם את החליפה. אמר להם, לא, השארתי אותה בחנות. קניתי, השארתי אותה בחנות. אז שימו לב רבותיי, אתה יודע מה קורה? מה הפסיכולוגיה כאן? מה קורה שאדם דוחה את הכעס? פשוט כל האנרגיות השליליות הולכות. אתה פתאום חושב נכון על הדבר. ברגע של התפרצות אנחנו לא חושבים נכון. אנחנו רואים את כל התמונה מעוותת. ברגע שאתה ממתין 10 דקות, אתה חוזר, רגע, על מה אני מתפרץ בכלל? על מה אני מתפרץ? אז לא עשו את מה שאמרתי. עברו על דבריי. ופתאום בן אדם רואה שהוא מתחיל להגיב נכון לכל דבר. ולא רק זה, זה יתחיל לעבור לך לפנימיות. אתה מתחיל בחיצוניות, וזה מתחיל לעבור לך לפנימיות. זה סוד הסבלנות. מה זה בעצם הסבלנות רבותיי? סבלנות זה ההפך הגמור של כעס. כעס זה חרון אף, ומה זה סבלנות? זה ערך הפעמים. תמשוך את זה. זה הסבלנות. ולכן סבלנות זה אל תגיב מהר לכל דבר. ואחרי המעשים נמשכים הלבבות. תתחיל חיצוני, לאט לאט זה יחדור לפנימיות. זה התכונה של מנהיג. מנהיג טוב זה יש לו סבלנות. הקדוש ברוך הוא שדיבר עם משה אמר לו, שאתה הולך להנהיג את העם תהיה סבלן עם העם הזה, תיזהר. צריך להיות סבלן. אז קודם כל אנחנו רוצים להיות מנהיגים של עצמנו, אז ודאי שצריכים להיות סבלנים. וסבלנות זה הפשט, זה המילים, זה סבל פלוס משמעות, זה סבלנות. זה סבל, אני אתן משמעות, אתם יודעים, כל העולם מלא בסבל, אבל הוא יותר מלא באנשים שעברו את הסבל. הרבה אנשים עברו והתגברו על הסבל. אז כל אחד יכול. אז אם כן, זה הסבלנות, זה הדבר חשוב מאוד. הקדוש ברוך הוא בעצמו סבלן איתנו. הרמ"ק כותב בתומר דבורה, יש 13 מידות. הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, רבו של האריזל, כותב אחד מהמידות, זה נושא עוון. נושא עוון. מה זה הנושא עוון? שהקדוש ברוך הוא סבלן איתנו. אין יותר מהסבלנות שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו. אתה עושה עוון, אתה בורא משחית והקדוש ברוך הוא מאכיל אותו. מי אל כמוך זה גם מידת הסבלנות. הקדוש ברוך הוא מלך נעלב, מחיה אותך. באותו רגע שאתה חוטא כנגדו, מחיה אותך. יש לך סבלנות יותר גדולה מזו. והרי כתוב, ידבק במידותיו, אתה צריך ללמוד מהמידות של הקדוש ברוך הוא, אדמה לעליון. אדמה לשון אדמה לעליון. אז אם כן, זה הדבר שיבנה אותך, זה לא רק בשביל הסובבים אותך, זה בשבילך. זה טוב לך. עוד דבר רבותיי, דבר רביעי. תבדוק, תזכור, פעם אחרונה שכעסת, מה הרווחת? הרווחת משהו מהכעס? אם אנחנו נבדוק את עצמנו, אבל באמת, אנחנו נראה שלא הרווחנו לעולם כלום מהכעס. כלום, שום דבר. חוץ מהנזק שקיבלנו ושהבאנו על אחרים, כלום. על זה אומר שלמה, כעס בחק כסילים ינוח. אדם שהוא כעסן, הוא מוציא שלט, תולה לו שלט על המצח, אני כסיל. ככה אומר שלמה. כעס בחק כסילים ינוח. שם הוא נמצא. ומילא, אדרבה, נכשלת? נו, תפיק לקחים, ותתחיל להשתפר להבא. עכשיו שימו לב רבותיי. הדבר החמישי זה כמובן אמונה. אנחנו צריכים לעבוד כל יום על עצמנו בדבר הזה. אנחנו כולנו מאמינים. אבל שמגיע הניסיון, אנחנו פתאום שוכחים את אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. תחשוב שאתה לא תיפצע, אפילו אצבע אומרת הגמרא, נוקף הכוונה נפצע. אדם לא נפצע באצבע קטנה, שום דבר, אלא אם כן יש הכרזה מלמעלה. אז גם אם ביזו אותך, חד ושלום, אתה צריך לקבל את זה באהבה, אדרבה. יום כיפור יש לך. יום כיפור פרטי, יום כיפור קטן. שלך,
שאין לך כפרת עוונות יותר גדול מהדבר הזה של ביזיון, וזה בלי טיפולים קשים, בלי מחלות, בלי בעיות פרנסה, בלי קשיים, בלי עבדת רכוש, כלום. ביזו אותך, קבל את זה בשקט וזהו. דבר חשוב מאוד רבותיי, תזכורת. אתם יודעים שאדם שהוא לומד דבר, הוא זוכר את זה יום, יומיים, 3, מפסיקים לדבר על זה, חוזר לסורו. תרשום לך בפתק, אסור לכעוס. שים את זה בארנק שלך. כל פעם שאתה מוציא ארנק, תעודת זהות, אתה רואה את הפתק הזה. מה זה קורה? כל פעם שאתה קורא את זה, זה חודר לך לראש. כל פעם שאתה, בתת מודע שלך, בלי לשים לב. אתה מוציא, אתה לא מתבונן, אתה חושב שאתה לא מתבונן, אבל זה חודר, אסור לכעוס. ברגע שאתה בוא לכעוס, תראה שיצוף לך הפתק הזה. מודע, זה עבודה. זה לא קל להפסיק לכעוס. אבל אתה מקבל איכות חיים אחרת. האיכות חיים שלך משתנה, פשוט. אתה צריך לעשות את כל התת-צדקה, אתה צריך לעשות את כל האפשרויות, את כל המאמצים, כדי להגיע למצב, אני לא כועס. יש עוד דבר שאומרים חז"ל, שאיזה הוא חכם הרואה את הנולד. אדם לפני שהוא מגיע לאירוע, לפני שהוא מגיע לאיזה שמחה, תמיד ינסה לצפות לקראת מה הוא הולך. לפני שאתה מגיע הביתה, דוגמה, צריך לצאת לאיזה שמחה. אתה יודע הרי שאשתך תתעכב. אתה יודע את זה, לא יעזור כלום. קבעת מונית 7:30, קבעתם לנסוע ב7:30, אתה יודע שתתעכב. זה חוק בל יעבור, לא יעזור שום דבר. אתה במקום ללכת, אתה עומד לה מול המראה, אתה משגע אותה, לא, יאללה, זריז, תזרזי, עזוב אותך. זה לא יעזור לך, תצפה את הנולד. אתה קבעת 7:30, אתה מבחינתך יוצא ב8, נקודה. למה? כי האישה צריכה להתאפר 8 פעמים ולהחליף 5 פעמים את הבגדים שלה. לא יעזור כלום, זה המציאות. זה רבותיי, זה המציאות. וברגע שאתה יודע, אתה מצפה תמיד. תמיד אתה מצפה למצב, אתה לא מתאכזב. הגעת, אני חכם, הרואה את הנולד, אני יודע לקראת מה אני הולך. קיצור רבותיי, אדם שהוא נכשל כבר בכעס, שב, תעשה חשבון נפש. תשתמש בירידה לצורך עלייה, אדרבה. כמנוף תשתמש בה, תבדוק איפה נכשלת, תעשה מכנה משותף, נכשלתי 5 פעמים, 6 פעמים בשבוע בכעס, בוא נבדוק מה מכנה משותף, למה נכשלתי, למה כעסתי, מה מרגיז אותי, ותתחיל לעבוד. כתוב נפש נחאה מישאנה. אדם שלא שולט על הרגשות שלו, על הדחפים שלו, על הכעסים שלו, אומר שלמה, הוא לא יכול לסבול את עצמו אפילו. לא רק שאחרים לא סובלים, הוא לא סובל את עצמו. הוא כל חייו חי בחרטות, כל חייו. איך התפרסתי הפעם? איך עשיתי את זה? עוד הפעם קלקלתי. עוד הפעם קלקלתי את החברה, קלקלתי את השלום בית. למה אני עושה את זה? נפש נחיה מישאנה, אדם לא יכול לשאת את עצמו אפילו. כמה זה קשה הדבר הזה? כמובן, הדבר הכי חשוב זה התפילה. תפילה לבורא עולם שכל יום יש תפילה של אחידה. יהי רצון מפניך שלא יכעס ושלא יכעסך, היום ובכל יום, אומרים את זה מיד אחרי תפילת ברכות השחר. רואים, אחידה תיקן את זה שם, סימן שיש בזה דבר מאוד חשוב. כתוב בחז"ל גם כן שאדם שהוא סבלן, ספר חסידים כותב, הסובל כעסו, לעתיד לבוא יהיה לפנים ממלאכי השרת. שימו לב. מי לא רוצה להיות לפנים ממלאכי השרת? סובל כעסו, תסבול, עזוב. על ידי פשוט אתה מחליף גם כן בעולם הזה, גם בעולם הזה, בלי העולם הבא, אתה מחליף את האיסורים שלך, מהם אתה לא יכול לברוח, איסורים נגזרים על האדם. אבל אפשר להמיר אותם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו אפשרות המרה. איך? סובל את הכעס, אני מתגבר, לא כועס. וכן כמו שאמרנו, זה הסבלנות, אתה רק מרוויח. ידוע שכולם שמעו על רוטשילד, מכירים את רוטשילד? מכירים, איך הוא יצא רוטשילד, אתם יודעים? היה האבא של הרוטשילדים, כן? הוא היה בעל בית טוב, עמיד, לא מיליונר, אבל היה עמיד, ובתקופתם בישיבות לא היה מה לאכול, אז היו מארחים. כל בעל בית היה מארח בחור ישיבה. אותו רוטשילד אירח את החכם צבי. חכם צבי היה מגדולי הדור, אבל אז הוא היה בחור נער, אבל מי בחרותו כבר ניכר ההתמדה שלו, היה מאוד מתמיד, והיה מאחר תמיד לארוחות. אז האישה של אותו רוטשילד כל הזמן הייתה אומרת לו, נו, מה איתו? בגללו אנחנו מתאחרים. הבחור אמר להם, תשבו לאכול, אני אבוא כבר, שיהיה אוכל קר, אבל היא לא הייתה מוכנה לקבל, תמיד הם מחכים לו. יום אחד הוא הגיע, קצת איחר, אז אמר לו רוטשילד, נו, עד מתי כבר? עד מתי אתה עושה לנו צער בה? אז אמר לו החכם צבי, דע לך, אני מחר כבר לא אהיה כאן. אני כבר קיבלתי בקשה, ביקשו ממני ללכת להיות רב במקום פלוני. אתה אבל היה לך ניסיון.
עד היום עמדת בניסיון, היום האחרון נשאר לך. כיוון שנכשלת ביום האחרון, אז במקום שיצאו לך כל הדורות של תלמידי חכמים, ככה היה אמור להיות, ככה היה נגזר משמיים, אז אני מברך אותך שכל הדורות שלך, במקום התלמידי חכמים יצאו לך דורות של עשירים. וככה היום זה הדורות שלי, שם יצא. נו, יום אחד, רגע אחד הפסיד את הכל. רגע אחד. בכל מקום רבותיי, בואו נעשה סיכום. הסיכום שלנו הוא כזה. במשלי בפרק ט"ז, פסוק ל"ב כתוב, טוב ערך אפיים מגיבור ומושל ברוחו מלוכד עיר. אתם יודעים מה ההבדל בין ערך אפיים לבין מושל ברוחו? מה ההבדל? מה זה טוב ערך אפיים מגיבור ומושל ברוחו מלוכד עיר? מה ההבדל בין גיבור לבין לוכד עיר? שימו לב רבותיי. גיבור זה אדם שנאבק באויב שלו פנים אל פנים. כאן יש גבורה, אין הרבה חוכמה. מי שיותר גיבור הוא מנצח, הוא צריך פשוט להשמיד את האויב שלו. לוכד עיר הוא לא כזה. פה עובד המוח יותר מהכוח. הוא צריך לכבוש את העיר, וכאן הגבורה נמדדת כמה שפחות הרוגים משני הצדדים. למה? כי המטרה של הכובש זה מקסימום מהאויבים, מהתעשייה, מהכלכלה, שישארו בידיים שלי תחת הכובש. וכמה אנשים שאני יותר יהרוג, יותר נכשלתי, יהיו לי פחות אנשים שכבושים תחתיי. אז מי יותר טוב? לוכד עיר, יותר טוב מגיבור, יותר טוב מלהרוג. בא שלמה ואומר, טוב ערך אפיים מגיבור. מה זה ערך אפיים? ערך אפיים זה אדם שהוא מקבל, יש לו את המידות, הוא מנסה להתמודד איתם, מוריד את הכעס, מוריד את התאווה. ידוע ששני כוחות באדם הם אבי אבות הטומאה. זה בעצם התאווה והכעס. התאווה היא מתחלקת לשלוש. יש לה דרך מערכת העצבית שלה, זה התאווה. העצבים רוצים את התאווה. יש את ההנאה שזה בא דרך החושים של האדם. 5 חושים נותנים לאדם ליהנות. אין יותר מזה. חוש הריח, חוש הטעם, חוש המישוש, חוש הראייה, חוש השמיעה. דרך זה באים התאוות. ויש את החמדה, שזה ההנאה דרך השכל של האדם. זה בתאווה. בכעס רבותיי, הכעס זה תוצאה חיצונית של הגאווה. כלומר הגאווה זה הפנימית, על ידי שאדם מתגאה, אז ממילא הוא יבוא לידי הכעס. התאווה והחמדה, כמו שדיברנו, הן נחוצות, הם צריכים את זה לקיום העולם. שהרי צריך לאכול, צריך להתפרנס. אם לא יהיה לי תאווה, איך אני אוכל? איך אני אתפרנס? פרייה ורבייה. צריך את התאווה לעולם. הבעיה איתם זה הפרזה, אל תפריז יותר מדי. תעשה את זה בזמן הנכון, במקום הנכון, במינון הנכון. זהו. עכשיו הגאווה גם כן נדרשת בעולם. למה היא נדרשת? ויגבה ליבו בדרכי השם. עכשיו שימו לב, טוב ערך אפיים מגיבור, ערך אפיים זה האנטי של הכעס, האנטי של המידות הרעות. אז מה אני עושה? אני מנטרל אותם לגמרי, את המידות. בסדר, זה כמו גיבור, הוא יותר גדול מגיבור, לוקח את הכעס, הורג אותו. הגיבור הורג אויב חיצוני, וערך אפיים הורג אויב פנימי. אבל זה לא, עדיין זה לא הטופ. מה הטופ אומר שלמה המלך? הטופ זה מושל ברוחו. מושל ברוחו, אתם יודעים מה זה? אני לא הורג את הכעס. אני לא הורג את הגאווה, אני לא הורג את התאווה וגם לא את החמדה. אני לוקח את כל המידות האלה ואני כובש אותם. אני משתמש בהם לצרכים שלי. לכן טוב ערך אפיים מגיבור, אבל מושל ברוחו מלוכד עיר הם דומים. לוכד עיר הוא לוקח את כל החיילים, את כל העם והוא כובש, הוא שולט עליהם. מושל ברוחו זה אדם ששולט על כל המידות שלו. זה מה שאנחנו צריכים להגיע, וזה התכלית בעצם. לא להרוג. אל תהרוג את היצר הרע. תכבוש אותו. לכן תמיד איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, לא הורג את יצרו. תכבוש אותו. וזהו, זה צריך לדעת רבותיי, שאדם שהוא בעל מידות רעות, זה פשוט, אתה צריך איזה טרקטור להזיז אותו, זה לא יעזור, זה אדם שהוא מקובע, אי אפשר להזיז אותו. אפשר, אם אתה לא מטפל בכוחות הנפש, מילדות כבר. הילד שהוא יגדל, הוא גם יהיה מסכן וגם מסוכן. תגיד לי קשה, אז דע לך הכלל, כל מה שקשה לך זה באת לתקן. פגמת בגלגול שעבר, עכשיו אתה במבחן חוזר, מה נעשה? נכשלת בבגרות, יש מבחן חוזר, מועד ב'. עכשיו אתה מועד ב', נכשלנו כנראה בגלגול שעבר, עכשיו יש לנו מועד ב' לתקן. וזה מה שקשה לך, אדרבה, זה באת לתקן. ואם אדם היה מכיר את הפחיתות שלו, כמה הוא פחות, אז מלא לא היה כועס, כי הגאווה, כמו שאמרנו, הגאווה והכעס זה דבר אחד, זה מידה אחת. אז זאת אומרת שהכעס זה רק תולדה. יש את הגאון מווילנה, שהוא מביא את 4 יסודות, הוא כותב שכל הכעס והקפדנות ורדיפת הכבוד והשנאה, מאיפה יוצאים בעצם? הם יוצאים מהגאווה. הגאווה זה האבא.
האבא הגדול, הרי למה אדם כועס? לא עשית את מה שאמרתי לך. נו, אז מה אם לא עשית את מה שאמרתי? אז מה? אבל אני, איפה אני פה? ולכן האדם כועס. למה הוא רודף כבוד? כמובן, זה הגאווה. למה האדם שונא? כי זה התוצאות. כשאדם מתגאה ממילא הוא כועס, רודף כבוד, שלא מכבדים אותו, זה מתחיל לשנוא. כלומר, כשאדם יושב ועובד, הוא מתחיל לכבוש את המידות הרעות שלו, הוא יראה שכמו שדיברנו, האיכות חיים שלו משתנה. האיכות חיים משתנה. נפש רחבה, אומר שלמה המלך, יגרם אדון ובוטח על השם ידושן. אדם שנפשו רחבה, הוא לא שמח בחלקו, מצטער תמיד על עולם שלו, כועס תמיד, ממילא הוא יריב על כל דבר קטן. כמו שדיברנו, זה הסיכום. על כל דבר קטן הוא מתפוצץ, החיים שלו מלאים פיצוצים, כל החיים. למה? הוא לא נוח לו, הוא לא שבע רצון מכלום, משום דבר. מסתכל על החיים בצורה לא טובה, בצורה מרירות. כמו איזה בית, מלא נפט, אתה מדליק גפרור אחד, הכל מתפוצץ, ככה זה אצלו. מילה אחת והוא כולו מתפוצץ. פתיל שלו קצר מאוד. חלק גדול מהכעסים שלנו דיברנו, שהוא בנוי על הוא אמר לי, הוא עשה לי, לכן, כמו זה תצדיק את השני, אדרבה, אל תיגרר. תסחוב אותו לזירה שלך. תעבוד ברוורס, אל תעבוד איתו קדימה. הוא מושך אותך, תמשוך אותו ליד. עבוד איתו, תיקח אותו לזירה שלך, בזירה, תגיד לו, בזירה שלי אף פעם לא צועקים, בזירה שלי לא מתעצבנים, לא כועסים, לא שום דבר, אני בזירה אחרת. אבל בוטח על השם ידושן, אתה פשוט, אתה עובד בביטחון, עמדת הביטחון, כל מה שיש לי זה מה שמגיע לי, שברוך הוא נותן לי בדיוק מה שאני צריך, גם קיבלתי ביזיון, כנראה גם את זה אני צריך. נו, אז מלא בוטח על השם ידושן, הוא מדושני עונג, הוא מרגיש את העונג. נעשה סיום מהחזון איש, מה שהוא כתב, שימו לב, מידות מגונות, שימו לב איזה לשון יפה של החזון איש, מידות מגונות עורלת לב, סוגרים דלתות חוכמה ואמרי בינה, כי בסוד החוכמה נימים דקים שרק עין עדינה של לב עדין יכולים להבחין. אדם שחדל באצילות נפש ומידות טובות, חדל הכוונה שאין לו את זה, הוא חדל גם בקניין התורה. ואין שמחה לאדם מאשר אדם שהצליח לנצח מידה אחת. וזה הרבה יותר גדול מלנצח את הזולת. זה יותר גדול גם מלטפס בתא אברסט. הרבה יותר גדול. מידה אחת תשבור. תראה כמה שמחה. זה ניצחון יומיומי, זה מלחמה יומיומית. זה מה שכתוב, הוא לישרי לב שמחה. והעוצמה האמיתית זה לא להתגבר על הזולת. זה להתגבר על כוחותיך השליליים. מה זה העוצמה האמיתית של האדם? להתגבר על הכוחות שלך. אדם נולד, הוא אומר, אני אהיה מלך על כל העולם. הוא גודל קצת, אומר על כל העולם, ודאי שלא, אולי על המדינה, יהיה ראש ממשלה, גם לא, אולי נהיה ראש עיר, גם לא. לפני המיטה הוא אומר, הלוואי ואני אהיה מלך על עצמי. הלוואי, גם את זה אני לא מצליח. זהו רבותיי, אם אדם עובד בזה, כמו שאמרנו, כל האיכות חיים משתנה, נראה לטוב, אתה מתחיל להרגיש טוב, נפלא.